הוזמנתם לוועדה רפואית? חוששים מכך שאתם לא יודעים מה צפוי להתרחש בוועדה? רוצים להגיע מוכנים? שלום, אני עורך דין טל מור, מתמחה בתחום הנזיקין והרפואה ועוזר לאנשים לממש את הזכויות שלהם מול ביטוח לאומי, מס הכנסה וחברות הביטוח. בסרטון זה אסביר לכם איך תגיעו מוכנים לוועדות הרפואיות של הביטוח הלאומי. אנשים רבים מגיעים לוועדה חרדים ולחוצים מאחר ומדובר במקום בו למעשה מוכרע גורל תביעתם, במפגש קצר מאוד של דקות ספורות בלבד עם הרופא הפוסק. הם לא יודעים מה מצפה להם וחוששים מהסיטואציה שנקלעו אליה. אולם, זה לא חייב להיות כך. ניתן להתכונן ולהגיע מוכנים, או להיעזר באיש מקצוע שיגרום לכם להגיע שקטים ובטוחים. כדי להגיע מוכנים לוועדה מומלץ להכין מראש מסמך שמפרט את התלונות הרפואיות שלכם, וכן, תיעוד רפואי שמוכיח כי אתם אכן סובלים מהליקויים הרפואיים הללו. בנוסף, חשוב שתציגו את הבעיות הרפואיות בצורה עניינית ותמציתית, ותתמקדו בבעיות הרלוונטיות לתחום מומחיותו של הרופא שלפניכם. לאחר כשבועיים, תקבלו את החלטת הוועדה. במידה ותרצו שאדם מקצועי ילווה אתכם ברגע המכריע והגורלי, ולו רק בשביל הביטחון והשקט שהוא יעניק לכם, חשוב שתדעו שעל פי חוק עורך דין הוא היחיד שרשאי לייצג אתכם בוועדות הרפואיות, ועל החברות השונות בתחום חל איסור לשלוח אדם שייצג אתכם בחדר הוועדה. אז אם אתם ממתינים למועד לוועדה רפואית, או שהחלטתם לערער, אל תהססו, התקשרו עכשיו או השאירו פרטים, ואני כבר אדאג לכל השאר.